עכשיו נבקר בביתו של ערן זמיר. ערן זמיר הוא גבר קרמיקאי בין כל הנשים הקרמיקאיות שבשכונה. אנחנו נבקר בביתו היפה ונלמד כמה תובנות חשובות ששמענו ממנו. שלום, אני ערן זמיר, בן 44, תושב בית הכרם. אני עובד בעיריית רמת השרון כמבקר העירייה, והתחביב שלי הוא ליצור עבודות קרמיקה על אובניים, גלגל, בעיקר קרמיקה שימושית של כלי אוכל. טוב, אני רוצה לשאול אותך המון שאלות, כי אתה טיפוס די יוצא דופן בשכונה, ורציתי לדעת מה לך אבל קרמיקה? לא, מה לגבר צעיר וספורטיבי וזה? התלבטנו קשות בין ענף חטיבת העצים לבין עבודה בחמר, ובסופו של דבר החמר זכה. זה מצריך סוג של יכולת וריכוז שבעיניי הוא מאתגר, והוא ההפך מלהיות הגבר המסוכס כמו שהצגת את זה, וזה רק מגדיל את האתגר. זה מכריח אותך להתרכז, ואז אתה ככה, וזה מרגיע בעצם. זה מרגיע, בסופו של דבר זה מרגיע. כן. ואם נחכה שנהיה רגועים לפני שנעבוד, אז אולי לא כל כך נעבוד. אז אנחנו מתיישבים לא רגועים ומגיעים לרוגע. אני לפעמים יודע מהצורה שהחומר מתנהג מה המצב הנפשי שלי. אני מנסה לעבוד על כלי והוא מתכופף ומתכמת ונופל, ואז על עוד אחד, וזה קורה איתו גם, ואני מבין שאני לא שקט, דברים שלפני זה אולי אפילו לא הייתי מודע ולא שמתי לב. עובד ברמת השרון ונוסע לשם כל יום. אז למה בעצם לגור בירושלים? בתור שני ירושלים לא גדלו פה, אין להם סבא וסבתא שיעזרו עם הילדים. אכן בעיה, אשתי בלי ששמה לב הפכה ללוקל פטריוטית, ולהוציא אותה מכאן לא נראה כרגע אפשרי. וזהו, אנחנו ירושלמים שגרים בירושלים ועובדים במקומות שבהם מצאנו עבודה. אני קרמיקאי שמתפרנס מלעבוד כמבקר עירייה. אתה פוגש עוד גברים שהם עוסקים באומנות אחרי העבודה שלהם פה בשכונה? נדמה לי שלא. וזה באמת לא נפוץ כל כך אצל גברים, אני לא כל כך מבין מה... המסר שלי הוא שאנחנו צריכים למצות את החיים, את היכולות שלנו, לרדוף אחרי החלומות שלנו. הנגב עוד יהיה פורח, כפי שאמר הזקן.